הגעת לשלב הזה בחיים, שאתה כבר רוצה להתמקם, להתמסד. ופגשת את האחת וגם יש תינוק כבר בדרך. ואז אמא אומרת, נו, מה עם בית? אתה כבר גבר של משפחה. אני ואבא מוכנים לעזור לך. אבל אתה לא מוכן. אתה כבר לא בגן. אתה גבר עצמאי עם הכנסה דלך קבועה. אז החלטתם לפגוש סוכן נדלן. אבל התקציב הוא לא מי יודע מה. אתה מוכן להתפשר. מוצא דירה של 2.5 חדרים בלי חצר. אבל אשתך אומרת, התינוק צריך לגדול בתנאים. ואתה רוצה לענות לה, צי מהסרט. אבל אין לך ולא תהיה אחרת. אז אתה ממשיך. ומדי פעם מציץ בחשבון הבנק לראות אולי קרה נס. וכשאתה יושב לקפה וסיגריה בעבודה, פתאום קולגה שלך אומר לך, אחי, מה עם משכנתה? משכנתה! פתאום אתה נדלק. זה הפתרון. עכשיו אני יכול לחזור הביתה לישון. אין דאגות. רק עוד 25 או 30 שנה של תשלומים ועבודות. אבל הכל בשביל התינוק והאישה.